יהיה שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם, מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה, לוי ולשם, שכל הקהל הקדוש הזה, הם ושתיהם וילדיהם וכל השלהם, שלהם ברכה והצלחה ואהבה ושלום, שכולם ברחמים, ותגלה מלך המשיח והם גדולים. הרב נירם קוראים לו, ומאמינים שהוא ניחן בכוחות על טבעיים, ביכולת תקשור עם כוחות שמימיים, שהוא שליחו של האל להצלת עם ישראל. זה הרוח, זה הקדושה, זה האמת האמיתית. סביב הרב נאספו עם השנים אלפי חסידים מעריצים שמחפשים ברכה ועצה, ביניהם גם אנשי ממון חילוניים. נעזרתי בידע שאני יכול לקבל ממנו, ודברים השתנו. הוא יכול להיות כמו עורך דין טוב, או כמו מייעץ טוב, או כמו אחד שיודע מלמעלה מה קורה. הוא אומר לך ללכת על הדבר הזה, אנחנו הולכים על זה. יושב מולך בן אדם שרואה דברים שאתה לא יכול לראות. העצות הטובות תורגמו כמובן לכסף, הרבה כסף, שנצבר בקופת עמותת החסד שבנשיאותו של הרב. הוא מייעץ אנשים, אנשים מרוויחים על הייעוצים שלו כסף, והם מרגישים צורך לתת מעשר על מה שהוא עושה. עם השנים הצטרפו עוד ועוד מאמינים, ואז בשיא ההצלחה זה קורה. הרב נעלם, איננו. הרב מתבודד, נאמר לחסידים, הוא בחר להסתגף בטבריה, והם האמינו. הרב הולך לזיכוך הנפש, הרב הולך, יש איזשהו תיקון של חטא האדם הראשון, לא מבינה גדולה, אבל בסדר. שלא תתקרבו אליו, שלא תגיעו אליו, שלא תפנו אליו, אז שאלנו למה? כי זה יפריע לו בתיקון, הוא בתיקון מאוד גדול על עם ישראל. עברה שנה, ועוד שנה, ועוד אחת, רק אחרי 3.5 שנים של נתק כמעט מוחלט, הרב שובר שתיקה ומציג גרסה מדהימה. הרב ניר, שנעלם, הוא לא נעלם. חטפו אותו. הרב מתלונן במשטרה. חטפו ועינו אותי ומאשים, ומותיר סימני שאלה. מי חטף ולמה את הרב חביב הקהילה העסקית? מה את אומרת? מה את עושה? אחרי חקירה קצרה, כוחות המשטרה מגיעים לתלמים. הם צריכים רק להיזהר מהלשון, החלקה. הם עוצרים את ארבעת הדמויות הכי מרכזיות בחצר של הרב. יש לך משהו להגיד איתו? הארבעה חשודים בכליאתו של הרב ניר בן ארצי, בהתעללות נפשית ופיזית בו, ובשימוש בשמו לקבלת כספים במרמה. הם רצו להתפטר ממני, רצו לשגע אותי. הם רצו להיות לבד. האנשים האלה, נתתי להם את העמותה בידיים, את הכספים בידיים, הכל בידיים. לא עושים גם בחומר הזה, כי זה כסף דבר הטוב ביותר וגם הרע ביותר. הכסף הגדול נועד במקור למפעלי חסד וצדקה. כך לפחות האמינה גם אשת העסקים רעיה שטראוס. זה היה בשם הרב. המקור היה הרב. מה השתבש? אני לא יודעת. החשודים, ארבעתם בעלי זקנים הדורים, וחיפש סוגה שהם מסימני העיקר של הקהילה, דוחים את האשמות. בבית המשפט שדן בבקשה לעצור אותם, הם טענו, הרב ניר סובל מהפרעות מיניות, והן שהובילו להתבודדות בצפון. הכל היה על פי בקשתו. למרות פניות חוזרות ונשנות, הארבעה סרבו להתראיין ולהגיב על הטענות הפרטניות שאלה נגדם הרב בן ארצי. הכל שקר וכזב, הם כתבו לנו, ואין בין דברים אלו ובין המציאות כל קשר. לדבריהם, ניר בן ארצי המגדיר עצמו כרב, על אף שאיננו כלל ועיקר, ורעייתו איריס, שותפים לסוד הידוע למספר מצומצם של אנשים. כדי למנוע הוצאת סוד זה, תפל בן ארצי ועמו קבוצת מאמינים האשמות שווא חמורות כנגד אנשים ישרים. בית המשפט שחרר את החשודים. המשטרה סיימה את החקירה, והתיק ממתין להכרעת הפרקליטות. אז מהי האמת? האם הרב בן ארצי הורחק מקהילתו בניגוד לרצונו החופשי, כפי שהוא טוען? או שמה הוא סוטה מין שהורחק לבקשתו לצורך הזדקחות, כפי שחסידיו לשעבר טוענים? החשודים סרבו להציג את גרסתם. לפיכך, הסרט שתראו מיד מתמקד בגרסתם של הרב בן ארצי ותומכיו. מי אומר אמת בסיפור המוזר הזה? אתם תשפטו. אני לא הייתי פה 3 שנים, זה לא סוד. כל האנשים יודעים שאני לא הייתי פה 3 שנים. לא פגשתי 3 שנים. זה, איפה הייתי? הרב, עכשיו כשאנחנו רק בהתחלה, אתה כבר יכול לראות את הסרט שנעשה?
שהרבה מאות אלפים של יהודים ירצו לראות הסרט הזה. אולי מאות מאות אלפים. שירצו לראות את הסרט הזה, לראות את האמת הזה. את האמת שלו הרב מעז לחשוף רק אחרי שאיריס אשתו נשברת. לדבריה היא לא יכלה לשאת יותר את הניתוק, את ההכפשות. היא שותה רעל נמלים, מנסה להתאבד. הרגשתי התנחת זרועם, כאילו זהו, אין, כאילו אין לך סיכוי, אתה כבר, זהו. הרגשתי שהם עשו את זה ככה לרעם, עשו את זה, סגרו, חנקו אותנו, כאילו אין אוויר עוד. לא נשאר. ואני אמרתי אפילו לרעם, אמרתי לו, גם אתה תיקח רעל. כי אין לך שום סיכוי מולם. אמרתי, אני לא שותה. אמרתי, נצפו אותך, ירגו אותך, נקשים רעים. אמרתי, לא, לא. אני לא שותה. אז זה פה מה... אמרתי, לפחות נלך ביחד, שלנו. באותו לילה, הרב בן ארצי מזיק את התורמים הכי קרובים לו וחושף את האמת שלו. לפיה, בשנות ההיעדרות הארוכות, הוא הוחזק בשבי נגד רצונו. הושפל, הוראה ואונה לטענתו על ידי מי שהיו יד ימינו. לא דיברתי. עניתי בהלם ואלם. לא היו לי מילים. מתחיל לגלגל עם כל הסיפור שלו, ואני בסוף אני אומר לו, אני לא מאמין שום דבר. הוא דיבר בשטף, שלא הבנתי, לא יכולתי להבין, המוח שלי. לא יכול היה להכיל את מה שהוא דיבר. זה נשמע לי הזוי לחלוטין. אומר לי אלון, אני מבין, אבל זה המצב. אלון הרבוב הוא יהלומן עם עסקים חובקי עולם. שנים רבות הוא הולך אחרי הרב. הפעם הוא מהסס. בצעד יוצא דופן הוא מגייס חוקר פרטי כדי לבדוק את אמיתות סיפורו של הרב. נשמע הזוי. בכל זאת, במדינת ישראל, זה לא איזשהו מקום שכוח אל באמריקה, ברוסיה, שאתה יכול לקחת ולהעלים אנשים. בכל זאת, טבריה. מה נמצא בטבריה? יש תקשורת, יש טלפונים סלולריים. כדי לנסות ולהבין איך אפשר להעלים אישיות נערצת, כאן, אצלנו קרוב, בטבריה, צריך לחזור אל ההתחלה. גוש קטיף, ראשית שנות ה-90. יש מפעיל ציוד כבד נפוץ השם השמועה שיש לו כוחות פיליים. זה אמת, זה צינורות, זה דברים שבתוך האדמה שאתה רואה אותם, כן. הייתי אומר להם פה לא לחפור, במסוכן פה, זה... כל הזמן זלזלתי בזה, אמרתי, זה חי ככה רגיל, אדם רגיל. וששתתי כולם ככה, לא הבנתי את זה כל כך חשוב. בהתחלה נבעלתי ולא קיבלתי את זה, לא רציתי כבר. היינו משהו אחר לגמרי. בשלב הבא, הטרקטוריסט יורד מהכלים הכבדים ומתחיל לקבל קהל בחלק האחורי של חנות קטנה במרכז מסחרי באשקלון. בין המגיעים גם אשת העסקים ראיה שטראוס. הוא אף פעם לא אמר אני אעזור לך במובן שאני אסדר אותך להיות יותר... להפך, הוא אמר את בן אדם מוצלח וטוב ואלוהים אוהב אותך. הפגישה המקרית הולידה קשר הדוק, ארוך שנים, בין שניים שנושאים ביוגרפיה ורקע חיים שונים כל כך. ראיה שטראוס הייתה בעבר אחת הבעלים של חברת שטראוס, מחלבה משפחתית שצמחה לאימפריית מזון מקומית. כשפרשה מהחברה ב-2007, היא קיבלה עבור החזקותיה כ-160 מיליון דולר, כך על פי עיתון העסקים גלובס, מה שממקם אותה בין 10 הנשים העשירות בישראל. אני התחברתי לאמת שלו, למה שקורן מנשמתו החוצה. איך הוא בדיוק מדבר, זה לא הפריע לי, כי מה שהוא אמר היה תמיד נכון. אבא שלי תמיד היה ביישן כזה, תמיד לא היה מדבר, תמיד היה שותק. ופתאום יום אחד השתנה, פתאום אנשים באים, פתאום אנשים מתקשרים, פתאום הכל פה עמוס, פתאום נוחת פה עוד מבנה ועוד מבנה ועוד מבנה ובונים. אל מושב תלמים מגיעות משפחות מאמינים שחשוב להן לגור בקרבתו של הרב. מוקמת ישיבה אחת ועוד אחת, ומכינה לנשים ומכינה קדם צבאית, נערכים מבצעי חסד, תנופת עשייה שנשענת על בסיס נאמן של תורמים. הנה סך התרומות לשנת 2007 כפי שדווח לרשם העמותות. למעלה מ-17 מיליון שקלים שנתרמו על ידי חסידים בעלי ממון. אחרי התפוצצות הפרשה והחקירות והמעצרים, הרב בן ארצי חוזר לפעילות, והחסידים מגיעים בהמוניהם כדי לקבל ברכה ועצה. אחרי
כשאתה מתחבר, אתה צריך להתכוון? לא. בלי... זה לא טקס ולא מצגות, לא כלום. כאילו אתה לא סרט. אתה לא סרט בעצם. תשתדל לעבוד עם אנשים נקיים. מה שקורה לאדם, מה שקורה לו, אתה לא סרט מוכן. בא אליך בן אדם, אתה עוצם עיניים ואתה כאילו רואה סרט. ישר רואה אותו מה קורה לו, מה הוא רוצה. את העניין הבעייתי שלו. בשנייה אתה רואה את זה. זה לא שלוש, כל שנייה, כל אדם, מה שקורה לו. שמח. שמח מאוד, יש שמחה. באתי לקבל את הברכה של הרב, וגם אפשר להתייעץ על איזשהו עניין. בין הבאים, הרב יחזקאל פוגל, שהגיע עם מכר שמעדיף לשמור על פרטיותו. יש לו עכשיו איזשהו רעיון לאיזשהו עסק מסוים. הוא רוצה לעשות עסק? לא, והוא רוצה שאני אעזור לו להשקיע בדבר הזה. הוא עושה עסק, הוא יאכלו אותו אנשים. הוא נאיבי, הוא תמים, הוא לא אוהב עסקים. ויאמין לכל אדם. אתה ביקר אותו. כן, נכון. איך הרב מכיר? אין לי זה הסבר, אף אחד לא מבין מה זה. יודעים את הכוח הזה, אבל זה איך הוא בנוי. אתה לא גם כן לא מבין. לא, אף אחד לא יודע מה זה. אתה יכול להגיד לו למשל על האנשים שאתה עובד איתם, אנשים שאתה עוסק איתם, על ילדים שלך, על משפחה, הוא רואה את הכל. יש לו התקדמות. תגידו לו, הוא מבין מה שנגיד לו. תגידו שאת התקדמות, הוא נפתח יותר, ישתחרר יותר. כל מה שיש, הוא אומר לך. והבעיה, שהכל מדויק. לא כל דבר, אני אומר לאנשים. אני לא מסכסך. אתה אומר, אתה רואה דברים שאדם מה עושה, אני אגיד לו, אתמול עשית ככה וככה, לא אכפת לי מזה. הוא לא שאל. זה אסור לנגוע בו. מי שפוגע בו ייפגע. הכל יש שלום, הכל לחוץ שלום. היה מדהים. סליחה? היה מדהים. שאל שאלות ודיבר על דברים שלא הייתי חושב שמישהו יכול לדעת עליהם. אישה ראשונה שלך? כן, פעם ראשונה. אם גרסת הרב נכונה, מתעוררת השאלה. איך קרה שיכולת הראייה הפלאית לא עמדה לרב בן ארצי מול נאמניו? איך הם, הקרובים לו ביותר, חמקו מהרדאר שרואה הכל? אתה יודע, לפעמים הסנדלר הולך יחף, אני קורא לזה. הכלים שיש לך, הם לא בשבילך, הם בשביל אחרים. זה לא לשימוש אישי. זה לא לקח מספרי לוטו ובוא תמלא, למה יש לי איזה ראייה מסוימת, אני יכול לראות מה יהיה מחר. ואני אמלא את זה, זה לא בשביל זה. אמנתי בהם, אני בודק מדי פעם, לא בודק את החשבונות, אבל הוא מאמין בהם שהם נותנים צדקות לאנשים, עושים חסד. הם עשו דברים טובים, לא שעשו רע כל הזמן. אבל השתמשו עם הדבר הזה גם לטובת עצמם. כנראה שהכבוד והכסף העבירו אותם מדעתם. הם התבלבלו. הגענו לתחנת רכבת, נוסעים לפריז. הנה כל החבורה שמקיפה את הרב ניר בן ארצי בימים טובים יותר. מסע ראשון בעולם הגדול. מי שלקח על עצמו את תיעוד ההוואי המתגבש הוא מיכה פטיטו, הצעיר מבין ארבעת החשודים. לפני שפגש את הרב הוא היה מתקין מזגנים שמחפש את דרכו. כאן הוא קיבל מצלמה ליד והכין מסמך אינטימי נדיר. מה יש לארוחת הערב? במסלול הנסיעה, עצירה בפריז, כולל ביקור בביתו של מי שהיה אז שגריר ישראל בצרפת, ניסים זבילי. בהמשך, עוד פגישות באנטוורפן, בלגיה, ועצירה ארוכה בלונדון. והמנועים. לא נכון, זה וורטי ישן. זה וורטי ישן, ממש, לפני שלוש שניות. לא. שעת ארוחת הערב. בתוך האווירה העליזה בולטת נבדלותו של הרב בן ארצי. הוא אחר, שותק, מכונס בעצמו. בצילומים מתועדים האנשים המרכזיים בקהילה, שחלקם, כך על פי בקשת המעצר שהוגשה על ידי המשטרה לבית המשפט, עתידים לצאת ממש בקרוב, כנגד המנהיג, לכלוא אותו, להשפיל אותו. תגיד משהו לאומה. משהו לאומה, אין מה להגיד לאומה. בואו נכיר אותם אחד-אחד. תגיד שלום לאלה. צבי ויצמן, התואר הרשמי, מנכ"ל העמותה. בנוסף, הוא איש עסקים. על פי עדותו של הרב בן ארצי, ויצמן היה שותף מלא לכליאתו והשפלתו. תקן את עצמך, זבל, תשטוף את הבית, תעשה משהו. והיו עושים את ההגל? הרב שמואל שוקון, הוא איש המילים של החבורה. מי שמך לשר ושופט עלינו? מי אתה בכלל? הרב בן ארצי נעדר השכלה תורנית, הוא איש פשוט, תמים, כבד דיבור. שוקון אמור היה לחסות על החסר הזה. שמואל שוקון, הוא רב ישראל, זקן, אבל מהזקן שלו, חושב שהוא, זה הדגל שלו. אבל בפנים מה שהיה, בפנים, השם ישמור. שלם שמעון.
כל היום נחבים עין. שמעון, תעשה שלום, תעבוד קשה. שלום, שלום, אני עובד קשה. שמעון קטורזה הוא האיש הכי חזק כאן. בעברו היה סגן מפקד כלא נפחא. כשפרש, עזב לשנים אחדות לחול עם אשתו השנייה, שהיא אחייניתו של הרב בן ארצי. כשחזר משם, עמדה לו הקרבה המשפחתית והוא הוזמן לביתו של הרב. היה סוהר, היה עובד בסוהר. כולם פחדו ממנו, מי שראה אותו היה פחד. הוא היה אלים בדיבור, הוא היה אלים בכעס. נכנסים למשרד והוא צועק וצורח, מכה בשולחן, מביא את האנשים. אני פטר אותך, יחרר על הכסף, על הכל. לאחר התפוצצות הפרשה נמצאו במשרדי העמותה בתלמים עשרות דפי שורה כתובים בכתב יד שקדני שבהם תיעדו החשודים את מעשיהם. הכותב היה בדרך כלל מיכה פטיטו. שמעון קטורזה היה האיש שהכתיב. מהעדות הכתובה עולה לכאורה שקטורזה האמין שהשנים בקרבתו של הרב בן ארצי האצילו עליו כוחות על-טבעיים ויש לו דיבור ישיר עם שמיים. אין שני מלאכים לכתר אחד, הוא מכריז בפרוטוקולים. אני תכננתי, הוא אמר. אגב, כל מה שאני אומר, הכל בשמו. כן, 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 הוא צוחק, אבל זה בעצם. אני לא צוחק, למה אתה אומר אני צוחק? הרב שמואל שוקרון, על פי הכתובים, היה אמור לטפל בתורמים. במסמך שלפנינו מככבת שרי אריסון. הצמד קיבל לצרף אותה לרשימת התורמים. שוקרון ליווה אותה לסיור שבסופו היא כתבה. הרב שמואל ידיד יקר, אני צריכה אותך שתמלא אותי. קטורזה קפץ על המציאה. שוקרו נשלח לטפל בשרי. כך, במילים האלה נכתב שם. אם הרב שמואל יכול לטפל בשמונה לא שפויים, 10 שנים, יוכל לטפל בעוד אחת וברצינות. יש לו ברכה מריבונו של עולם. המאמץ הניב תרומה צנועה יחסית, רק 18,000 שקלים. לא כסף מול ההצלחה הבינלאומית. חגיגת הסיום של המסע האירופי מוצאת חבורה מאוחדת ושמחה. אל החוגגים מצטרפים ריה שטראוס, בעלה שמוליק בן דרור, ועורך דין ליאת לב קליין, אז תושבת לונדון, שהייתה שותפה בארגון מסע ההיכרות של החבורה עם שואי לונדון. הם לא האמינו שאנשים מוכנים לתרום בהיקפים כאלה למטרות טובות. המסע הוכתר בהצלחה. אבל האם דווקא כאן, ברגעי הצהלה הללו, נזרעו זירי הקרע העתידי? עם הכבוד בא התאווה, ועם התאווה בא הכבוד, וזה גלגל. זה בדרך 6,200. יש לך כסף, אתה רוצה יותר כסף. יש לך כבוד יותר והשפעה, אתה רוצה עוד יותר. ועוד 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 ועוד. אני חושבת שזה יותר שהם נפתחו לעולם הרחב, שאם הם חשבו שהעמותה הולכת להצטמצם רק לישראל, פתאום הם הבינו שהשמיים הם הגבול, שהם יכולים את כל העולם. הניסיון המוצלח הראשון מוביל מיד לנסיעת היכרות עם יהדות ארצות הברית. אחר כך מסע לדרום אמריקה ושוב טסים ללוס אנג'לס, כולל קפיצה קטנה להוליווד. אלא שממש אחרי הביקור הזה בעיר הסרטים, מגיע הטוויסט בתסריט. היינו בארצות הברית חודש וחצי, חודש 3 שבועות. אשתי כבר הכינה אותה מראש, עובדים עליה, עובדים גם עליה, שאני אסע לשם לטבריה. תזדקח שם, ושם תיכנס לכנרת. אתם לא אמרו לי חודשים ושנים. זמן קצר. יכול לקחת 2-3 שבוע. אבל אתם מאמין להם. מיד עם הנחיתה בארץ, הרב בן ארצי מובל ישירות, אפילו בלי עצירה קצרה כדי להיפרד מהמשפחה, לטבריה. זה לא חריג שאבא לא בבית, כי כל 10 שנים לפני כן הוא לא היה בבית. חודש בטבריה, חודש באלעד, 3 חודש באירופה, חודש בארצות הברית. אבל הפעם ביציאה הזאת היה אופי אחר ליציאה הזאת. נאמרו דברים שהרב צריך, דוגמה, זיכוך הנפש, צריך לעשות תיקון של חטא האדם הראשון. אתה מרגיש ששם... אבל קיבלת את זה. קיבלתי. למי שהכיר את הרב ניר, הוא פשוט נעלם לנו. נעלם מכל מיני סיפורים, סיפרו לנו שהוא הולך לפה והולך לבודדות ועושה כל מיני סיפורים. בפרוטוקולים מצאנו סיפור אחר. יש מהלך שמיים מאוד קשה, מכריז קטורזה, ונותן לתוכנית כותרת. לנגח את ניר בן ארצי. שיהיה ברור, המשימה קשה. זה בפירוש להיות שם עם עצבים של ברזל. אנשים ישאלו. הראשון שיעשה טעות לשונית, יישא בתוצאות. ואחרי האיום, מגיעות ההוראות. אין לקרוא לו הרב, אין לנשק יד, אין לספק מידע.
14:10. מול מצלמות החוקר הפרטי שמואל גוזמן, הרב בן ארצי חוזר לטבריה, לדירות בהן הוחזק לדבריו בניגוד לרצונו. נכנסתי לדירה, אני מסתכל, זה חושך. אין כלום, אתה יודע מה זה, מחר נתקן, מחר נעשה, מחר זה. במהלך שנות הגלות בטבריה, הוחסן הרב בארבע דירות שנבחרו כך עושה רושם בקפידה. הן ממוקמות בשכונות מצוקה קשות, מוזנחות, ריקות, בלי חשמל, בלי מים חמים. הבית היה ריק. חוץ מזוהם ושמיכה אחת, אין חימום, אין כלום. אתה רץ באמצע הלילה, בתוך הבית, כדי להתחמם. מבקש עם חימום, לא, תתקן. אמר לך, יש לך תיקון, נתקן. מה קרה? ששת החודשים הבאים יעברו עליו כמו 6,000 שנה, ועלינו כמו 6 ימים. כך מבטיח קטורזה לשותפיו בפרוטוקולים, ואף אחד מהם לא מתקומם. עליו יעברו כל אסונות עם ישראל, הוא מוסיף. יראה ויסבול אחד-אחד. אנחנו, בעזרת השם, כל הדברים הטובים של עם ישראל יעברו עלינו. אני שואלת אותו, אני אומרת לו, תגיד לי, בעלי אני מכירה, בעלי מפונק, בעלי אדם מאוד ביתי. בעלי גם יש לו התקררות, כאילו רגיש בתקופות מעבר. מה עם הכניסה שלו? איך הוא מסתדר? מה עם אוכל? הוא מצוין, בסדר גמור. הכל מסודר, הבגדים בסדר. ואני כבר חושבת על איזושהי מכבסה שלוקחים לו את כל הבגדים, והכל מסודר. ואני חושבת על מקפיא ומיקרו. לא יודעת באיזה זוועה הוא נמצא. פה הדירה האחרונה שהייתי פה מעל שנה. בדירה פה. עמדתי להשתגע. זה נס גדול שהשתגעתי. זה השם, השם עזר לי. זה אין דבר כזה, אדם לא יכול שבוע בבית לבד. כל יום אני יוצא מסתכל מסור להגיע לעץ, לעץ פה, מפה מסתכל עלי פה, כלום, בחדרי חתולים פה. איך העברת את היום? דרך צעקות לקדוש ברוך הוא. מה עשיתי לך? למה ככה מה עשיתי לך? לא הבנתי מה עשיתי. את צעקותיו שומעת השכנה, אישה מבוגרת, נכה, שאינה יכולה לעזור. שמעתי אותו מתפלל כל הזמן, יום ולילה. היה מתפלל ומתחנן כל הזמן. בראש שנה למשל, אמרתי לו, איך אתה מתפלל יחיד? זה אסור, בכיפור, איך אתה לבד? בכל זאת כואב הלב, רואים בן אדם דתי. כשמגיע עוד חג פסח, אותו עושה הרב, כשהוא נתון לטענתו בשליטתם של קטורזה ושותפיו, החבורה לא מתרגשת. הרב ימשיך לקבל את אותו מזון. מצא לוחסן לחם ומרגרינה, לא משתנה, אין שום הקלות, שום פתח, שום כלום. שמעון קטורזה זה אדם שהיה סגן מפקד כלי נפחה. זה בן אדם שמכיר את השיטות, והבן אדם הלך ויישם את מה שהוא ידע על ניר בן ארצי. במסמך אחר מורה קטורזה לחבריו כיצד לטפל באסיר. מהיום לא יינתן לו שום אוכל אלא בצורה אחת. אם צריך להיכנס, יוציא ידיו מהחלון, יעזקו את ידיו. עזקו אותי לזה כדי להכניס אוכל פה בחלון הזה. לאחר שמסיימים, נועלים את הדלת ומשחררים את ידיו. מי שייכנס, יבדוק את כל החלונות, האם יש ניסיון בריחה. פותח, נכנס, מכניס מים. אומר לך שלום, מה שלומך? לא, כלום. זה הפטיש הקטן על ההר. פעם עלייה, פעם ירידה. עד שיקרוס. השאלה, אם לחיים או למוות. על מזרון מאופש, דירה שהיא דירה מתונפת ומלוכלכת, עם 5-6 כיכרות לחם בשבוע ו5-6 מרגרינות, זה מטורף. מי היה שורד את זה? הוא מדבר, יכולת להשתמד מהם, אנחנו היום החזקים פה. יכולת, אם היית אומר מולה אחת, אנחנו היינו מטילים אותך. איך מצליחים לכלוא אדם, להרחיק אותו מביתו, ממשפחתו, מחסידיו, בלי שהוא יצעק הצילו, בלי שינסה לברוח, לקרוא לעזרה? אם אתה רוצה לצאת מהדירה, אתה תכתוב. שמו איזשהו קורא, הביא לי את הדף, אמר לי את עוד כל זה, תכתוב. אמר לי זה, אתה ככה ואתה ככה, תכתוב כל זה בכתב יד שלך ותחתום. מה הוא ביקש לך לכתוב? כל מיני תועבות, מה שעשיתי, כל מיני שטויות, כל מיני דברים שהם לא יפים. הרב בן ארצי, רעב, מותש, שבור נפשית. עושה לפי גרסתו את מה שאומרים לו. בכתב יד צפוף הוא מתוודע על מעשה זימה שביצע לכאורה בצעירותו. אז למה כתבת? כדי לצאת. אמרתי, אני אכתוב לך הכל רק שאני אצא מפה. רק תוציא אותי מפה, אני צריך ללכת לבית, לצאת. אם הייתי צריך עוד כיכר לחם או עוד מרגרינה כדי להשביע את הרעב שלי, אולי גם כאן הייתי כותב שרצחתי את אימא שלי. יכול להיות גם כן.
דפי הווידוי הולכים ונצברים. טבעת החנק מתהדקת. עכשיו, אין סיכוי שהרב יעז לספר את האמת על מצבו. אני מאוד בישן וצנוע. מאוד מאוד צנוע ובישן. בשביל דבר כזה, האמת, או בדיוק איפה אני חלש, וישתמשו בי. הוא מפחד. מבועת מהאפשרות שדפי התועבה יופצו. זהו, סופית ובידיהם. החשודים מכחישים את הטענות. לדבריהם הרב בן ארצי יזם את הפנייה אליהם, סיפר על הבעיה ממנה הוא סובל, וביקש את עזרתם בניסיון לחפר על דרכיו. דפי הווידוי על פי גרסתם נכתבו ביוזמתו, ובהתאם לאמונתו, כי אדם צריך לשפוך את ליבו על הנייר. אמרתי לרב, אני רוצה לקחת אותך, לחבר אותך למכשיל פוליגרף, וביקשתי לבדוק אותו בדברים, בשאלות ספציפיות, האם שכבת עם קטינה, האם היה לך קשר עם בהמה, או כל מיני דברים אחרים. זה דברים שהם דברים ברורים, שממערך החקירה צריך היה לעלות. הוא ענה תשובה שלילית, הוא יצא דובר אמת. נשמע הזוי, נשמע מטורף, אבל הנה עובדה שבעצם הבן אדם יצא פה דובר אמת. כואב לי למה אנשים יהודים עושים ככה, למה? לא עושה להם כלום. הכאב שלי, לא עושה להם כלום. באהבתי. כואב, זה אבא. אבא, אנחנו בבתים, יושבים, אוכלים, ואבא פה, יש לו נכדים, יש ילדים. אבא לא עשה לנו אף פעם רע. אני קשב. דיבור נעים שקט, ולבוא בסנות, דיבר. צריך להבין, הבן אדם הזה דמות מוכרת מאוד בטבריה. אני עשיתי איתו שחזור בדירות בטבריה, לא יכולנו ללכת. כולם מכירים אותו. יש אדוני מבורך, מעתה ועד עולם שברך אבותינו קדושים וטהורים, אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרן, יוסף, דוד ושלמה, לוי, אלישע, ברך ושמור, בנצור ועזוב, עושים לכם שלום, ברכנו מלכם, חמדו משה. זה לא אנחנו, כי אף אחד לא יתורם למקום הזה בגללנו. אנחנו בפירוש באמת, יתומים ברך בגלל הרב. בעוד הרב נעול לטענתו בדירות הטבריאניות, שוקרון שר החוץ של החבורה מתחזק את סיפור הכיסוי. הרב בחר להסתגף, ולכן לא רוצה לראות ולא רוצה לשמוע מאף אחד. אני אתקשר לה, ותיצור איזשהו קשר, לדיבור ולשיחה. בצערי קשר ישיר כזה, פעמים שהרב נותן תשובות לגבי שאלות מסוימות, אבל גם זה מאוד נדיר. מנסים כל הזמן. בך האמת. והנה שוב הפרוטוקולים מספרים מציאות אחרת לגמרי. חשבתם פעם דקה נושא הרע ומעידים בכתב? פעם היה הכל בשבילנו והיום כלום. גם אנחנו מדברים עליו כאילו שהוא הכל בשבילנו, אבל בפנים יש גועל. הם הצליחו לעבוד עלינו, מעידים היום ממרחק הזמן, שניים מהתומכים הנאמנים של הרב בן ארצי. דבר אחד אני יודע, שיש לו איזה קרבה לקדוש ברוך הוא, כי מה שהוא אומר זה עובד. מאיר ואיציק הם הבעלים של חברה לשיווק ירקות, שמשוכנעים שהם חווים את הצלחתם הכלכלית לרב בן ארצי. היינו שכירים בחברת ירקות. הוא אמר לנו, הברכה היא אצלכם, תלכו תהיו עצמאים לבד. אמרנו לו הרב, יש פה משכורת מכובדת, מה, נלך עכשיו נלך לעצמאים, לקלן פאדי? הוא אומר, אתם רוצים לשמוע עלי, תעזבו את הכל, לכו תהיו עצמאים. הרצנו את זה קדימה, נהיינו עצמאים. היה לנו סייעתא דשמיא, כל אחד איך שיבין את זה, מבחינתי זה סייעתא דשמיא. העסק קפץ בתוך חודש, חודשיים. באחוזים אדירים. ומשם הדרך רק פרצה. החבורה יודעת, חסידי הרב יעשו כל שיבקש, והם באים עם רעיון חדש, להוציא את הרב למסע מפרך בערי יהודה. כדי להוציא את התוכנית לפועל צריך ג'יפים. לאיציק ומאיר יש שניים כאלה, הדגם פורד אקספלורר. בהמשך עוד יתברר למה לדגם הג'יפ יש חשיבות מכרעת.
הם התקשרו לנו יום אחד שהרב החליט שהוא רוצה לעשות מסע, לא אומרים לאיפה. ואתה שומע, הרב רוצה לתת, אז אני והוא רבים באיזה אוטו הרב ייסע. אז אמרו להם, תעשו טובה. קחו את האוטו שלנו. כל פעם, תקחו שתי רכבים, פעם שהרב נוסע עוצרים, שיעלה באוטו שלו, פעם באוטו שלי. שמע, גואל, האיש המסוגר שהלך למען עם ישראל וכל הדבר הזה. ייסע באוטו. ואנה, זה זכות. לקחנו את האוטו יום לפני כן, לפולישבקס, צחצחנו אותם, נסענו לטבריה, מילאנו להם פול טנק ונתנו את האוטו, ואמרנו שיחזרו לנו אותו בלי דלק. למה שימשו הג'יפים המצוחצחים, הם שמעו מאוחר יותר מהרב עצמו. קחו אותי לנדבר יהודה, תרד מהג'יפים, לא רוצה לרדת, אמרו לך בכוח. מאיים הראשי זה שמעון. הוא הכוח שמאיים ומפחיד, פחדו ממנו כולם, מפחיד וצעקות ודוחף ומרביץ וזו. גם אליך ככה הוא התנהג? כן. זרקו אותי במדבר יהודה, 24 קילומטר ברגל. חושך, פחד ימים. פחדתי. בן אדם אחד הלך לאיבוד, ליפול ממצוק, הכל. בסופו של דבר הוא הסתדר והוא הגיע. הדבר האבסורדי זה, הם התקשרו לאחד מהתורמים, הם אמרו לו, הרב נמצא בים המלח, והוא ביקש את הכרטיס אשראי שלך כדי לשלם על החדרים. אותו תורם שילם את זה. למה? כי הוא האמין שהרב רוצה להיות במלון בים המלח. אז מה הרב רוצה? למה אני כדי... אשלם לו את זה? אני שמעתי סיפורים מאנשים שמאמינים בו, סיפורים של הצלחות כלכליות מטורפות. מקנייה של עסק ב3 מיליון שקל, עם מימון, ומחירה של העסק הזה אחרי 2.5 שנים ב120 מיליון שקל. התורם, אסיר התודה, שילם בשמחה עבור 3 סוויטות עם הכל כלול, כי האמין שזהו רצון הרב. אלא שהרב, אחרי המסע המפרך, מתקשה לעבור את הלילה. באתי לקום בבוקר, לא יכול לקום, הרגליים שותקות, שרירים, לא יכול לזוז, לא רגיל ללכת. לבין 52, 24 קילומטר, בא שמעון, הוא ישב בלי לחשוב פעם, היה טוב אספח אשפה, בועד אותו לכיוון שלי. אני יושב, אני לא יכול לזוז. באותו נשימה, באותו שנייה, סתירה על הפנים. העוד שאני מת, מהסתירה שנתן לי, בכל הכוח שלו. מה עובר על שמעון קטורזה? איך הפך המלווה המסור למי שמתנהג לדברי הרב כסוהר אלים? מלך מלכי המלכים מנהל אתכם, הוא מכריז בפרוטוקולים, הוא מבטיח לשותפיו עתיד ורוד. שמיים מכירים את כאבכם, אך אל צער, ימים טובים מאלה יגיעו ויחפרו על הכאב של 10 שנים תמימות, של נתינה, הקרבה ומסירות נפש, לאדם שעל פי חוקי שמיים לא היה אמור לצאת לאוויר העולם. חסידי הרב בן ארצי לא מודעים לגרסה החדשה של קטורזה, וממשיכים לתת אמון, מה שמאפשר לו להשתעשע קצת על חשבונם. שמעון קטורזה מספר לי, הרב שם לך 2 פתקים, אני לא אספר לך איפה באוטו. וואלה, תאמין לי, 4 שנים האוטו מאבד מהערך ואני לא מוכר אותו. אמרתי, עזוב, זה שווה יותר מהכל. מה אתה צריך למכור את זה? מה אתה צריך לעשות את החשבון הזה? תכלס, אתה תראו היום את האוטו פעם אחרונה. עם השבוע נמכרים. וואלה, נעים, תשבו בעריכה ותשחקו, אני לא יודע מה אני אעשה לכם. החבורה מתברר מאוד אוהבת את מדבר יהודה. הם מכנסים את התורמים המרכזיים של הרב ומבקשים מהם לממן את המסע, זה שעתיד להביא לגאולת עם ישראל. הכל כמובן במצוות הרב, שאומר היום שבפועל לא ידע כלום. הרב שמואל מתחיל להסביר לנו שהוא לא מסתכל לנו בתור זה שאנחנו תורמים, הוא מסתכל לנו בתור שותפים. הוא נותן את הצד שלו בתור זה שהוא הולך להביא את המשיח, ואנחנו נותנים את החומר שזה הכסף. וזו עסקה מאוד משתלמת, הוא לא מרגיש שהוא בא לבקש מאיתנו טובה, הוא מרגיש שאנחנו עושים ביחד שיתוף פעולה, או שטיפה הוא עושה את הטובה. ואז פתאום הזדנב לו איזה בן אדם בשם שמעון קטורזה, שיושב בצד, הוא עוד היה, אותו יום היה בן אדם שסיפר לנו הרבה סיפורים, אבל הכל בשקט, אף פעם לא דיבר מעל הבמה. פתאום הוא אומר, תשמעו חבר'ה, אני פחדתי מהיום הזה. אתה יודע, ואז הוא פותח לכולם את האוזניים, מה? ואז הוא אומר, יש תוכנית מגירה של הרב מלפני 6 שנים לגבי גאולת עם ישראל, ואנחנו גילינו איפה זה. זה נמצא בהר קרקום. איך קוראים להר הזה? הר קרקום. הר קרקום. הוא מספר לנו את זה ככה בדרמטיות, אתה יודע, כולם נכנסים לסרט. הסרט המדובר כולל את מטה אהרון, מסע קדוש להר קרקום, וגם, מה לעשות, ענייני חומר. 2 רכבי שטח מאובזרים מסוג אאודי Q7. באנו בחוץ לשמעון קטורזה, אמרנו לו, תשמע, יש לך את 2 ג'יפים שלנו שלנו, לקחתם את הרב לעשרות מסעות איתם. בלי כסף,
בלי שום דבר. קח את הרכבים, תעשה את המסע. הוא אומר, העמותה צריכה את שלה. פעם, יכול להיות שלכם בסדר. הם היו שלוש פעמים באוטו שלנו בדבר יהודווה עם הפורדים, הוא אמר אוטו בסדר, אבל מה, צריכים להשתדרג קצת. מעיון בפרוטוקולים התברר שזו הייתה ברירת מחדל. תוכנית שמיים המקורית הייתה שני יגואר. אבל אם צריך להסתפק בשני אאודי, השמיים מקדישים מחשבה גם לצבע ודורשים שהם יהיו בצבע לבן, לא כסוף. מזמינים בכספים של העמותה שתי ג'יפים, אאודי Q7, חדשים. ואנחנו לא לוקחים אוטו שמוציא את העיניים מהרצדס או קיין. Q7 זה אוטו פשוט, שמאוד לא נראה איזה משהו מפוצץ. הנה ההזמנה. מחיר ג'יפ אחד, 500,000 שקלים. אבל זה לא מספיק, צריך תוספות. חבילת שטח בעלות של קרוב ל-39,000 שקלים, חבילת אבזור ב-32,000 שקלים ועוד. סך הכל, 596,000 שקלים כפול שני ג'יפים, והנה הגענו ל-1,200,000. אבל מה אכפת? לא על חשבוננו. הם בונים אותך טקטית שנים, שזה כל דבר נעשה על פי הרב. פתאום אומר לך, הרב, רוצה Q7, בטח אתה תהיה גבר ותקום תגיד שלא? מישהו מסוגל לגון על הילד שלו? חשבו שמיים אמרו, רוצים Q7. אמרו Q7, Q7. אמרו שמיים, אמרו Q7. מה? הנהנתנות טרפה אותם. עצם האפשרויות הכספיות טרפו אותם. עד עכשיו הכל עובד. הרב מבוהל, התורמים משתפים פעולה, כך מנתחים בדיעבד הרב ותומכיו. זה הזמן להרחיב את הטיפול אל המשפחה הגרעינית של הרב. הילדים, הנכדים והאישה. שמואל שוקרון ככה. היה הולך לרב, היה מסכסך. היה אומר לו דברים קשים עליי, היה בא אליי, אומר לי דברים קשים על הרב. על פי הפרוטוקולים, שוקון איש הקשר נדרש להגביר מינון הפגישות. בעבר היה מדי יום ועזר. בפגישות היומיומיות, על פי עדותה של איריס, שוקון מטפטף פרטים על מחשבות הזימה של בעלה. הוא ניסה תמיד להכניס לי לראש שיש קלקולים לרב. קלקולים שכביכול התחילו מאיזשהו רעיון של זיקוך הנפש, החלט לה את זה הלך ועלה ועלה, והוא אומר לי, את בעיניו כקליפת השום, הוא כבר לא אוהב אותך, הוא לא אוהב את הילדים שלו, לא מעניין אותו שום דבר. ואני מתייסרת ואני אומרת לו, תגיד לי, איך אתה אומר לי את הדברים האלה, אבל זה לא הבעל שלי, זה לא מי שאני מכירה. אז הוא היה אומר לי, מה שאני אומר לך, זה עוד כלום, לעומת מה שזה באמת. היה הברית של הנכד שלי, הבן של ברק, אז תבוא לברית, אמרו לו, לא. גם אומרים לה, אשתך יש לה ארוס. תבוא לברית עם מישהו, עם הארוס שלה. זה שם הוא כתור זה אמריזה. הוא משמע לי את הברית דרך הטלפון, ומשמע את הברית. במקביל, על פי הכללים הבסיסיים של הפרד ומשול, הם מבשרים לרב הכלוא בטבריה שאשתו וילדיו מעשו בו. וכדי להדק את הטבעת, כך טוענים הרב ואשתו היום, שוקרון מאלץ אותה לומר את הדברים בשיחות טלפון. הייתי כאילו מביימת שיחה עם הרב כדי שאני לא אטעה במילה אחת. והייתי חושבת שאחרי השיחה הזאת, הרב עכשיו מסיים את מה שהוא צריך לעשות, הוא חוזר הביתה. בשומת הם איום, זה בית עלי ביום, מנתקת, דקה של דיבור, למס מנתקת. ואני אסור לענות, רק לשמוע אותם. 3 שנים, באותה שיטה, באותו דבר, הוא פעל איתי 3 שנים. זה כאב נוראי, אני אומר, גם אשתי לא איתי, גם ילדים לא איתי. בעצם נתנו לו להבין שאין לו יותר מה לחפש בתלמים, שהוא גרוש, שלאשתו יש מישהו אחר, והם, כל החיים שלו תלויים בידיים שלהם. בינתיים, בתלמים, המשפחה המתגעגעת חסרת אונים. יש שיר של שלומי שבת, אבא. השתדלנו לשמור על הביחד שלנו. ואז כל פעם שאנו יושבים, הביחד של הילדים, ואז היינו שומעים אותו. אבא, חבר אמר לי לכתוב שיר עליך. כולנו בוכים. על כל מה שראיתי בפניך. הבן שלנו נוריה, כשאבא שלו לא היה פה, הוא הושפז במצב מאוד קשה בבית חולים. אתה רואה את הפרח שלך שאתה כל כך מטפע, אתה רואה אותו בטיפול נמרץ, גמור. אתה מה זה גמור? גמור. שמואל שוקרון אומר לי, את רואה? תפשפשי במעשייך, כנראה לא עשית מספיק. אבא, זמנים חדשים וקשים מתקרבים, נכתב בפרוטוקולים. ההלם, הפירוד בקרב משפחתו הקרובה תהיה קשה מנסו. עליך, הרב שמואל, דורש קטורזה, לנסות ולהרגיע המצב, ולמצוא את הדרך לברך על המוגמר, ולהציג בעת הזאת את המקביל. זהו התזמון.
המקביל, כך משתמע מהמסמכים, הוא שמעון קטורזה. המסמך הזה נכתב 3 ימים לפני חגיגת הבר מצווה של בן הזקונים, נוריה. אבא, חבר אמר לי לכתוב שיר עליך. בבית הכנסת, בלי שום בושה, מי שעוטפים את הנער הצעיר הם קטורזה ושוקון, וגם מהילד לא נחשפים לדבריו האיומים. מזל טוב, מזל טוב. תמיד הייתי הולך לשמואל שוקון, הוא אמר לי לפעמים ללכת לבוא למשרד, גם לפני הבר מצווה, ואמר לי שאם אני לא אתקן, אם אני לא אחזור בתשובה, אני אבא לא יבוא לבר מצווה, אבל אני לא אראה אותו. מעל החגיגה הצפויה מרחפת עד לרגע האחרון השאלה, יגיע או לא יגיע? צריך לבוא. בחטא צעקתי, קפצתי, התחננתי. עד שעתיים לפני זה אמרו לי לא. במפתיע, ואולי כדי להוריד מעט לחץ מצד המשפחה והחסידים הדואגים, החבורה מתרצה ומאפשרת תחת הבטחה כבדה מפגש בין האב הנהדר לבנו. צילומי החגיגה מנציחים את אחת ההופעות הפומביות היחידות של הרב ניר במהלך שנות היעדרותו. הוא מגיע לחגיגה המשפחתית הפרטית מוקף ביחידת אבטחת אישים. 2 מאבטחים מקדימה, ביחפטיטו מצד אחד ורן קטורזה, הבן של, מהצד השני. קרובים יותר לרב נמצאים הרב שוקון וצבי ויצמן, צמוד לגבו של הרב שמעון קטורזה. מחלק הוראות, משגיח שהכל ידפוק. מאחור משגיחים עוד 2. אחד מהם הוא יוסי שלי. זה נקרא קיפוד, ככה זה ההגדרה ששימון היה מגדיר את זה. הוא הכין אותם להבטחה ברמה מאוד גבוהה. נראה לנו אבסורד, האירוע של הרב, זה האנשים של הרב. מה יכול להיות? לא הבנו, גם לא שאלנו. אם תשים לב בהבטחה, הוא כל הזמן עם היד על הרב. כל הזמן, הוא לא מוריד, הוא ממש מנווט אותו. קדימה, אחורה, כשהוא מושך את היד אחורה, אז הרב עוצר. נותן לו מכה קטנה עם היד, הרב מתקדם. כמו שאתה משחק משחק מחשב, הוא ניהל את הכל. שמעון היה חלק כל הזמן, דוקר אותה עם האצבע, מילה אתה זוז, עוד אחת תעשה, אתה גמור. אני פה צועק את כולם עם הרמקול. הרב, אתה ככה ואתה ככה ואתה סוטה ואתה נורמלי ואתה משתגע והרב זה, את כולם, אני גומר אותך בשנייה. הוא יודע שאני לא יש ויכוחים, הוא יודע שהוא שלופה פענק ובשמוע שוקום, ואני כלום, אני לא יכול להתבקח עם אנשים. זה היה התוכנית שלנו לעשות. אם אני מתפרע, אם אני צועק, תציל אותי, אבל מי יבין? מה זה הרב צועק ותציל אותו? מי יבין את זה? מה קרה לו? הקדוש והגדול ואנשים מערים אותו, רוצים עליו כל היום, פתאום יצעק, תציל אותי. אתה הולך שם, אני רואה אותך בסרט. כמו רובוט. לא יכול לעזוז, עכשיו אני חי, ברוך השם, ותקום מת. כמו בלוק. כולם שרו וסמכו, הרגשת את זה? שמעת את זה? כלום. הייתי בי הכרה, כמו עץ כזה, מת. חי לך שתי רגעים ומת. הייתי שקלתי בזמנו 52 קילו, מילא אותי הרבה בגדים שאני אשמין. הייתי חצי, הייתי שוקל 82 רגיל, 83. אין מיקרופון. באמת היה מאוד רזה, אבל אני האמנתי שהוא מתפלל על עם ישראל ומתענה. עבורנו. אני הרצתי אותו על, על, על מה שהוא עושה, יום ולילה, חג ושבת, חורף קיץ. אני אמנתי ולא הייתי יחידה. הלכתי לשמעון, תגיד לי, למה אבא שלי כזה רע? זה אומר לי, אתה לא מאמין, אנחנו מביאים לו, אוהב סטייקים, מביאים לו לאכול, הוא הורג אותנו, הוא פשוט לא רוצה לאכול. מצגת השווא מול המשפחה והחסידים נמשכת. לרגע קצר, שמואל שוקון, הדברן של החבורה, מפקיר את משמרתו לצידו של הרב כדי להציג תמונה אידילית. אנו הרב זמן רב, 2 תמימות, אבל זכינו בעיתוי כזה, שהרב יהיה איתנו כימים מקדם, עם כל בני הקהילה, כל המשפחה, שבת אחים גם יחד. לא נתנו לי גם לאכול. זה אחרי כמה חודשים שאני אוכל לחם מרגרינה, אותו בשר ואורז, רוצה לאכול. וזה בן אדם, רוצה לאכול. אבל אכלתי קצת אורז, ואחר כך אין זמן, אתה יוצא מפה.
סך הכל שעה ורבע היה הרב בחגיגה, ואז לדבריו נצטווה לקום. זהו, ההצגה הסתיימה. אמרו לקום, והולכים יוצאים עכשיו. אמרו את זה עכשיו יוצאים. שמעון מאיים. אז אני מחבק את הילדים שבזיוף, הילדים שבוכים, אבא שלהם כמו אבן, לא מגישים אותו, אדם יצא שעטום בתוך עצמו, יוצא. עשיתי שנדולי על ידי שנשק אותו, אני אומר לה אותו. הבן שלי הקטן. זה חוזר לי עכשיו. אני יכול לדבר על זה. אז הוא עולה לאוטו, ולא בטוח שאני אראה אותו עוד. אתה חשבת שלא תראה אותו יותר? כן. בשביל הכבוד שלי, שלא אפיל כבוד, הייתי מוכן למות. בשביל לא להתפרסם, שלא יפה עושים מה שיחתים, אפילו מה שיחתים אותי. אבל זה יש אתם שקר וכל הרמאות, והכל נגד, עם איום והכל. אבל עמד הבן שלי הקטן, אחרי שנתיים שאני לא רואה אותו. זהו, אני לא רואה אותו עוד, לא יודע מה אני אחזור. זו הזדמנות אחת לבוא לבקר. לאן הם לקחו אותך משם? דברי ישר. שמעון נוהג, שמוע לידו קדימה, מיכה מהצד הזה, צימי מפה ואני באמצע. שאני לא אברח, שאני לא אקפוץ, שאני לא אתאבד, שאני... ישר משם לכיוון הדירה. השליטה של החבורה ברב בן ארצי מוחלטת. אחרי עוד כמה חודשים בטבריה, הם מרשים לעצמם להחזיר אותו לתלמים, למה שהרב מתאר כמעצר בית. ההוראות נמסרות לכולם. הרב דורש שאף אחד לא יפריע לו, לכן אסור לגשת אליו, אסור לדבר איתו, והרב, כבר הבנו, מפחד לצעוק הצילו. פברואר 2009, רגע לפני שהכל מתפוצץ. החבורה מחליטה להרים אירוע צדקה, אמץ משפחה שמו, איסוף תרומות לטובתם של נזקקים. מי פנה אליך? במקרה הספציפי זה היה צבי ויצמן. התגובה הראשונה שלי הייתה כמובן, תבדוק טוב, אתה בטוח שהרב אמר? כמובן תשובה הייתה שהרב ביקש לעשות, מאוד חשוב לעשות את הערב הזה. כרגיל, כשהרב אומר, זה קורה. האירוע זכה לחיסוי תקשורתי, הנדבנים פתחו את הכיס. 80 אלף שקל, ראיה תורמת את כל ההפרש. משפחת הרב הוא 100 אלף שקל. נעצור לרגע להצצה האחרונה בפרוטוקולים. על הפרק נוחי דנקנר. החבורה לוטשת עין גם אל כספו. הוא בודק את השטח בדברים שהוא משקיע בהם, הם קובעים, אבל אין להם ספק. נוחי דנקנר יכול להתחבר אלינו ובלי לראות את הרב. יש לו הרבה נקודות חולשה, שמי שיעלה עליהן, 3 נקודות, ובלי בושה הם מוסיפים בסוגריים, וברור שנגיד שזה הרב, בלי לפגוש אותו. 10,000 שקל, פה משולחן 7. כמה כסף נאסף, במיטב ידיעתך? נאסף סכום יפה מאוד. המטרה הייתה טובה. הבעיה היחידה, שהכסף באותו רגע לא הגיע לאן שהוא צריך להגיע. ואתה יודע את זה בוודאות? כן. במהלך עשיית הסרט הפנינו לארבעת החשודים שאלות ספציפיות. הם העדיפו להגיב באמירה כללית. הכתבה שכרגע צפיתם בה, הם כתבו, מצביעה יותר מכל על הכוח הבלתי מרוסן והמסוכן של אדם שהרבה אנשים מאמינים כי יש לו כוחות משיחיים והמנצל את כוחו כדי לגרום לאנשים להוציא דיבה, לשקר בפומבי, לבצע תרמית ולומר דברי שטנה איש כנגד רעהו. בימים אלה הם מוסיפים, מוכנת תביעת דיבה כנגד המעורבים בפרשה. איפה האמת וכיצד תסתיים הפרשה לא ברור. בסדר, ברוך השם. המשטרה חקרה תחת הזרה את כל המעורבים והעבירה את התיק להכרעת הפרקליטות. אתה רואה? כל
הכל יהיה טוב בסוף. לחסידיו של הרב לעומת זאת, אין ספקות. זה אירוע שלא פגשתי, זה לשקר בשם דעת. זה לקחת כספים שהם מטרות טובות ולקחת אוכל לאנשים ולהשתמש בהם לנהנתנות, מה שנקרא. זה מה שמפריע לי. מה יקרה בהמשך, שאלנו את הרב. האם הוא רואה הרשעה? האם הם ישבו בכלא? הרב בן ארצי דחה את השאלות. זה נוגע בי, הוא אמר, ולמקומות האלה אני לא מסתכל. של עולם אם נדבר גלויות לפעמים אין לי כוח בעולם חליות אנא מפניך אסתתר מה אתען מה אצטדק מה אדבר תודה לקדוש ברוך הוא כל הקהל הקדוש שהגיעו היום לפה לרבנים, לאורחים, לתומכים ולעוזרים. ואני מודה לקדוש ברוך הוא את מה שעברתי, שאני חי וקיים ונמצא פה אתכם עם כל עם ישראל. ושואל ומבקש וכוסף. Yeah.